הטלפון של רינה, יש לה שני טלפונים. הקודם הוא גיבוי, הוא ישן יותר, והחדש נעות 20, פתאום נעשו לו תקלות, והחלטנו לעשות טריידין. באנו לחנות של, איך זה נקרא החנות? מובייל פקטורי. מובייל פקטורי, שאנחנו מכירים אותם הרבה זמן, קונים מהם אביזרים, מאוד ממליץ לבוא אליהם. הם נמצאים בתוך הפסאז' של אם המושבות, ליד הרומא. אנחנו עכשיו עושים טריידין ל-N10, שזו חברה. הנה, יש לך פה מדבקה. הנה, חברה, זה המשווק רשמי. ובקיצור, רינה תהיה מרוצה, כי זה טוב יותר מגלקסי FE, שהוא המקביל שלו.